אברהם אבינו בפרשת השבוע אומר לאליעזר, אומר לאליעזר, אליעזר, עבדי היקר, הגיע הזמן לחפש אישה ליצחק. אני רוצה לחפש לה אישה טובה. אליעזר אמר לו, אדוני אברהם, מה שתגיד לי, אני עושה. אמר, תשמע, לך לחרן. יש שם, יש שם קרובי משפחה שלי. דודים, בני דודים רחוקים שלי. מי זה, איך קוראים להם שאלות אליעזר? בטואל, יש לו איזה בן, שבבניק, לבד. בעייתי קצת הלבד הזה. לך לשם, תיקח את אחות של לבד לאישה. את הבת של בטואל תיקח לאישה. אומר המדרש, אליעזר לא הבין לך מה אברהם אבינו רוצה ממנו. אומר, אתה יודע איזה, מה זה הבית של בטואל היה? אז הזוהר הקדוש אומר, כל התומה והעבודה זרה והכישוף וכל התומות של העולם היה בבית הזה. זה היה ראש, ראש הקומר הכי גדול של העבודה זרה וכוחות התומה היה בטואל. אומר, אליעזר, היה לו קושייה עצומה לאברהם אבינו. אמרת, לאן אתה שולח אותי? אתה יצחק? אליעזר אומר, אני יודע, באמת, אני ראיתי, אני גדע, אני ראיתי את יצחק מהרגע שהוא נולד. באמת יצחק זה קודש הקודשים. זה הצדיק הכי גדול בעולם, יצחק. אתה שולח אותי, תאמין, זה כמו שהיום, אחד הרבנים הכי גדולים בזה, ישלח את המשמש שלהם, יגיד להם, תשמע, תיסע לאיזה, לנשיא איראן, תחפש שמה, אחד מהבנות של נשיא איראן, בוא תגייר אותה ותביא אותה. אני רוצה, רוצה קלה לבת שלי. אדם מסתכל מה זה, שיגעון, מי עושה כזה דבר? מי עושה כזה דבר? יותר מזה, חז"ל אומרים, לאליעזר בעצמו הייתה בת. אתה יודע, איפה הבת של אליעזר נולדה? אתה יודע, מי היה, מי הייתה המורה של הבת של אליעזר? מי הייתה המורה שלה? שרה אימנו. יש בית ספר אוהל שרה. היא לא הייתה בבית ספר אוהל שרה. היא הייתה באמת באוהל של שרה. הבת של אליעזר הייתה באוהל של שרה אימנו. שרה אימנו חינכה אותה. אומר אליעזר, אתה שולח אותי למקום הכי טמא בעולם, אתה שולח אותי למקום הכי טמא בעולם, לחפש שמי, קלה ליצחק שהוא קודש הקודשים, ויש לך פה, את הבת שלי, לא הבת שלי, בסדר, לא, לא, אתה לא רוצה, אבל יש פה בחורות, היה, הם גירו, נשים, זה, היו כבר משפחות עם אברהם ושרה, הם היו צדיקים, היו אדמורים, היה להם כבר ציבור, לאן אתה שולח אותי? אומר הזוהר הקדוש, באמת למה אברהם אבינו שלח אותו לשם? אומר הזוהר הקדוש דבר נורא, אומר אברהם אבינו ראה את כל רוחות הטומאה והקדושה שיש בעולם. הוא ראה בכל מקום בעולם בדיוק איזה רוח טומאה, איזה רוח של קדושה. ואברהם אבינו ראה בראייה הזאת הפנימית, בראייה שהוא, אברהם אבינו ודאי ביטל את העיניים החיצוניות, את המדמה. והוא ראה איפה באמת יש נשמה קדושה. ואברהם אבינו ראה, כן, אתה צודק, הבית הזה הבית הכי טמא בעולם, אתה צודק. שם יש את המרגלית היקרה הזאת, שנקראת רבקה. שם, דווקא בבית הזה, נולדה הצדיקה הכי גדולה בעולם היום. אבל האדם, זה אליעזר, כל הזמן היה לו קושיות. כל הזמן היה לו קושיות על אברהם אבינו. הוא לא הבין את אברהם אבינו. כשהוא בא וראה את רבקה, כתוב, וקדה על שכמה. מה זה וקדה על שכמה? איך שהוא ראה את רבקה? אז הוא אמר, טוב, אין לי ברירה, אני מתבטא לאדון שלי. אז כשהוא ראה אותה, מה הוא ראה אותה? מיד וקדה על שכמה. אומרים חז"ל, מה זה וקדה על שכמה? ראשי תיבות וקדה על שכמה, עשיו. מה הוא ראה דבר ראשון ברבקה שהולכת להוליד את עשיו? אז הוא אומר, תראה, לי יש אין סוף קושיות על אברהם אבינו, איך הוא שולח אותי לבית הזה, להביא משם האישה. הדבר הראשון שאני רואה בה, ממש מתנצץ בי, רוח הקודש, לא פשוט, אליעזר היה גם אדם מאוד גדול, רוח, הוא רואה ברוח הקודש, הולך לצאת ממנה הקליפה הכי גדולה בעולם, עשיו. זה לא ראייה שכל הקושיות שיש אל אברהם אבינו, הכל נכון. משמיים הרים לי, משמיים הרים לי שהכל נכון. מיד אחרי זה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה צודק, יצא עשיו. והיצא הראשון אדמוני, ומיד יצא אחריו יעקב. ואז ברגע אחד התיישבו כל הקושיות של... של אליעזר, עבד אברהם. אז המדרש אומר שזה היה ניסיון של אליעזר, להתבטל לאברהם אבינו. כי יש גם ניסיונות להתבטל לצדיק, היה לו קושיות. וכיוון שהוא זכה להתבטל לאברהם אבינו, זכה להתבטל לאברהם אבינו, שלבן פגש אותו, מה לבן אמר לו? מה אמר לו דבר ראשון? בוא ברוך השם, ברך אותו. לבן אומר, בוא ברוך השם. מה רש"י אומר? שאליעזר עד עכשיו הוא היה מצעצי כנען, אז הוא היה מבחינת ארור. בכיוון שעמדת, היה לך קושיות, ושתקת על הקושיות האלה, משמיים גילו לך, יצאת מכלל ארור ונכנסת לכלל ברוך. עכשיו אתה הפכת להיות הצדיק הכי גדול בעולם.
חוץ מאברהם ויצחק. לכן אליעזר נכנס עם הגוף שלו לגן עדן. למה? אז תמיד, הרב אלן תמיד אומר, למה הוא נכנס עם הגוף לגן עדן? כי הוא זכה להתבטל לאברהם אבינו. אדם מתבטל לצדיק, אז הוא יכול להיכנס עם הגוף שלו לגן עדן. אז זה הסוד שאדם רואה את הפנימיות. זה אברהם אבינו רואה. זה הזוהר הקדוש אומר בפרשת חיי שרה. אומר הזוהר, אברהם אבינו ראה את כל הנשמות, את כל הרוחות, איפה יש קדושה, איפה יש תומה. זה נקרא ראייה פנימית. שאדם רואה את הפנימיות, רואה את האמת. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, לזכות לדרכי התם. אמן.